אדון עשה ליחות בוחן לבבות גולה. טוב, אז השבוע התקדשנו בשעון חורף. שעון חורף, היום כל השעונים מתחלפים אוטומטית ללא מגע אדם וחווה, אבל פעם בילדות אני זוכר שהלילה שבו היינו מצווים על החלפת שעון, היה לילה מאוד מרגש. אני זוכר איך אבא עובר בחלוק מגבת בין כל שעוני הבית ומקריא מתוך קלף של סופר גול את הברכה ברוך המרוויח שעת שינה, והוא היה גם עובר עם נר כדי לראות שכל השעונים מתקתקים אחד אחד. מקודם בהפסקת סיגריה המפיק שלי דבורה שאל אותי איך זה שבתורה כתוב על זה שאלוהים הבדיל בין חושך לאור, אם אתם זוכרים בבראשית, אבל איפה כתוב שבונה עולם הבדיל בין שעון קיץ לחורף? אז ככה, לא רק שבונה עולם ציווה עלינו להבדיל בין שעון חורף לקיץ, בית ינאי מחמירים אפילו בחומרה ומזיזים גם שעון אביב וסתיו. לא רק קיץ וחורף, גם אביב וסתיו. אביב זה 20 דקות אחורה, סתיו יומיים קדימה. בגלל זה אי אפשר לקבוע איתם כלום. ניסיתם פעם לקבוע עם מישהו מבית ינאי? שום דבר, אין אצלהם שעה ואין אצלהם יום. טוב, אנחנו כבר כמעט דקות לפני השעה תזיין, וזה הזמן לשמוע אתכם המקשיבים בבית ובדרכים ובגשרים. שלום למקשיב הראשון. אהלן רובן. מה שלומך? לא שומעים אותך, אתה בבית כנסת? לא, יצאתי בשביל לדבר, אין קליטה. זהו, אסור לדבר בבית כנסת. לא, אצלנו בבית כנסת אין גם קליטה. אין קליטה, גיל. מחמירים בזה ולא מאפשרים קליטה. בצדק, שהכל נעשה בדברו. נהנים ממך מאוד, אנחנו וציבור המתפללים. השם יקום דמך. תודה. אני רציתי לשאול לגבי תיבת נוח. כן. איך אנחנו יודעים שנוח הוא העלה את כל סוגי החיות? אני אומר, אולי חלק מהחיות הוא שכח על הקרקע. אתה מקשה. איך נדע? אתה מקשה. תודה, תודה. ואתה יודע מה? בוא נניח. נניח, והוא העלה את כל החיות, כולם. כן. אין מצב שמחיה אחת הוא העלה, נגיד, אולי בטעות, שני זכרים או שתי נקבות בטעות. הרי היה לחץ. ומים מתחילים לעלות. היה לו זמן להפוך חיה ולבדוק, אני שואל. אתה מקשה, ואתה יודע מה, בוא, תן לי להקשות עוד יותר. בוא נתפלפל. אם הוא כן אלא זכר ונקבה, נניח בוא ניקח חיה מדגם זברה, ונניח שהזכר, השם שתל אקרות בחיליו. אשרב. זאת אומרת, בונה עולם סגר את פי זרעו, נכון? כן. או שלחלופין, הנקבה יבשה רחמה, או לא עלינו נרתיקה. מה אז? אם מדבר צייה בנרתיקה, איך יבוא בכליה? אז נוח בחר זוג אחד, כן? מאיפה הוא ידע שהזוג הזה יצליח להיכנס בהיריון? על זה דווקא יש לי תשובה. בבקשה. אולי, אני אומר אולי, במקרה של זוג חיות שלא הצליח להתעבר, אז חיה אחרת אולי התנדבה להיות עם קיוסקאית בעבורה. מעניין. אגב, אם אנחנו כבר מתפלפלים איש בירי חברו, אתה יודע... מה אתה אומר? לא, סתם נזכרתי במשהו. אוקיי. אתה יודע מאיזה עץ נוח בונה את הטבע? מה, הוא בונה עוד אחת? לא, באיזה עץ הוא בנה אז? עץ גופר. אתה מספר לי מה זה, כל הסלון שלי זה עץ גופר. אתה יודע גם, אגב, אם אתה זוכר שפעם היה ספינת אהבה, כן. הייתה דמות שקראו לה, על שם תיבת נוח, הייתה דמות שקראו לה גופר. גופר. בדיוק, על שם העץ גופר. והספינה שלהם, האהבה הייתה עשויה מהדמות? לא, בגלל שהם נוצרים, אז הם לא עושים מגופר. אני אצלי כל הסלון שלי זה עץ גופר. למקרה שיבוא עוד מבול, או שתהיה עצפה לא עלינו. אין על עץ גופר. בטח. זהו, עד כאן להפעם. תודה רבה לך שהתקשרת. אתה רוצה פרס?
אשריך, תביא, אם יוצא אפשר לך. אפשר לתת לך? אם יוצא, לא צריך להתאמץ. אז אני נותן, אתה מקבל מאיתנו זוג פמוטים דיגיטליים. וואו. זוג פמוטים וואו. דיגיטליים. אתה לא צריך כמובן לחבר לזה אש, זה אתה רק מבריג פנימה... מנורות תבריק פנימה, וזה פמוט דיגיטלי פלוס דימר. עם דימר. אשריך, אשריך. בשמחה. אתה יודע מה? פינקת לי את התחת. דבורה, נשארו לנו, אז אני גם אזרוק לך פנימה גם סיכה לראש לכיפה. וואו. סיכה של צבי נינג'ה. הבוקר איבדתי את שלי. אז הנה מצאת עוד אחת, השם שלח לך. אפשר גם משקפי שמש? לא, אל תגזים, זה לא דידי פה. זהו. עד כאן להפעם. לא לשכוח בין ראשון לשני בלילה להחליף למזוזות חורף. וזהו, כמעט שבת שלום. לכו לחתוך נייר טואלט לקוביות קטנות ולזפזפ בטלוויזיה, כי בשישי שבת אסור. חותרים למה? עם שרון טייכר וערן זרחוביץ'.